בוקר טוב לכל המאזינים. אני שמח לפתוח היום שרשרת חדשה, שרשרת של הגיבור, הגיבורה, שנותנים לנו, לכולנו, השראה, אומץ, וכיצד עוברים משיקום לצמיחה. אז היום, המרואיין הראשון, איש מופלא בשם רזיאל ברבי, שהוא המ"פ של סיירת גבעתי, והפך בחצי שנה האחרונה לממש חבר שאני ממש אוהב אותו ללא תנאי. רזי, בוקר טוב. היי אלי, בוקר טוב. אהלן, רזי, שלום אנחנו מאזינים. נפתח ישר בהיכרות. תספר למאזינים, מאיפה אתה מגיע? בן 30 שש. כבר בן 36, הוא התחיל את המלחמה בן 34 לדעתי. מהנדס, ספר קצת על המשפחה, על עצמך. טוב, אלי, אז ככה, פתיח מאוד מרגש. אני רזי, בן 36, ממושב ניר גלים ליד אשדוד. במקצוע שלי אני יזם, מהנדס, מתעסק בכל תחום בענף הבנייה. אבא לשלוש בנים ונשוי לצליל. אה, בכובע הצבאי שלי אני מ"פ במילואים בסיירת גבעתי. זהו, זה ככה טייטלים בגדול. אז רזי, אולי תספר למאזינים שלנו, איך תפס אותך השביעי באוקטובר בבוקר? מה קרה שם? האמת שזה סיפור קצת מעניין, והאמת אולי גם קצת ממחיש את הפער העצום שכולנו חווינו כמדינה בשביעי לאוקטובר, את ההפתעה הגדולה הזאת. בשישי לאוקטובר אני נמצא בצפון הארץ, במלון שנקרא חוף גיא על שפת הכינרת, בכנס, כנס מפקדים במילואים של פיקוד דרום. בעצם כל המפקדים בכירים של פיקוד דרום נמצאים במלון הזה בסוף השבוע הזה, ואנחנו מתחילים אותו בשישי לאוקטובר, וככה פוגשים את כולם, רואים את כל האנשים, גם מפקדים מהיחידה שלנו מגיעים, אוכלים ארוחה משותפת בערב שבת, וגם לפני השבת פוגשים גם מפקדים בכירים בצה"ל. אווירה מאוד נעימה, אווירה מאוד טובה, אווירה של חופש, אווירה של חופשה. ובעצם בשביעי לאוקטובר, באזור 6:30, 6:40 בבוקר, אני מקבל טלפון, מפקד היחידה שלי, ואומר לי שיש מלחמה וצריך להגיע. ואני ככה תופס את עצמי לא כל כך מבין, ואני אומר לו, אחי, איזה מלחמה? כאילו, כל המפקדים פה, אנחנו בחופשה, על מה אתה מדבר? כל המפקדים הבכירים של צה"ל היו פה אתמול. וככה אני יוצא ממש כמו מתוך סרט, אני יוצא לחדר במסדרון הזה במלון, ואני רואה מימיני ומשמאלי שכל המסדרון מלא מפקדים עם בוקסרים, מדברים בטלפון. אני מבין שזה אירוע שהוא אמיתי. מצלצל חזרה לאנשים שלי ואומר להם, חבר'ה, מלחמה, תגיעו. ובעצם בצורה די מדהימה, שיירה של כ-300 רכבים יוצאים מהמלון לדרום הארץ, כל אחד ליחידה שלו ולמקום ששם הוא צריך להתכנס. אני חושב שהפער הזה די ממחיש את ההפתעה הזו שכולנו חווינו בשביעי לאוקטובר, מרגע להיות על שפת הכינרת, בבגד ים, עם המפקדים שאתה כל כך אוהב, ומעביר איתם שירות כל כך משמעותי, כל כך הרבה זמן, וברגע אחד טלפון ונכנסים למציאות אחרת, למציאות חדשה. אז אני מבין שאף אחד לא הכין אותך כמפקד ואת החיילים שלך למין אירוע אלים כזה של לחימה, של הסתערות, של לוחמי נוח'בה לתוך קיבוצים, אה, לקחת ולבזוז את הקיבוצים ולבזוז את הנפשות של האנשים בקיבוצים ולהעלות אותם על טנדרים לעזה, או לחמר במאות אנשים ממסיבת אקסטזי
ברעים ומובילים אותם ברגל לעזה, כולם נתפסו עם התחתונים למטה. אז מה אתם עושים דבר ראשון, שאתם מגיעים לאירוע עצמו? איך אתה עם החיילים שלך מתארגן ללחימה? אני חושב שאחד הדברים המשמעותיים שקורים לי בהבנה הזו שאנחנו באמת נמצאים במרחב חדש, זה הנסיעה שלי. ביום שבת בבוקר, ב7 בבוקר, בדרך לדרום, למחסני החירום שלנו, שאני כבר מקפיץ את כל הכוחות. אני חושב שבנקודה הזו אני אה, ככה מסביר לעצמי ש... שאני הולך לפגוש משהו שכנראה לא פגשתי. עצם ההפתעה כל כך גדולה והפער המאוד גדול שפגשתי אותו רגע לפני זה, מביא אותי